אחת התפילות שמאוד מאוד מתקבלות זה כשאדם בא ומתחתה כבן לפני אביו, שמבקש שהאדם יודע, אני צריך את אבא שבשמיים. כשאדם איזה מאיר בתוך הלב, והוא פונה כך לקדוש ברוך הוא, תפילה שמאוד מאוד מתקבלת. אבל הרבה פעמים קשה לנו להגיע לתפילה הזאת. אומר רבנו, דבר, עצה נפלאה, איך פועלים את התפילה של כבן המתחתה לפני אביו. אומר רבנו, שעל ידי שאדם שומר את השבת, ובפרט מי שלא שמר בעבר, ועכשיו הוא מתחיל לשמור את השבת, הרי שמירת השבת שלו פועלת ועולה למעלה כתפילה של בן המתחתה לפני אביו. וכמו שאנחנו זוכים להעיר בלב את הרגשה של החולשה, את החוסר היכולת שלנו לפעול, וכמה אנחנו מרגישים כמה אנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא, כך פועלת שמירת שבת. לכן כל מי שצריך המתקות דינים, שיקפיד על שמירת שבת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.